תגידי, מה עובר עליי? מה עובר עליי? מה עובר עלייך? תגידי, מה, תפוקה, את הולכת ליפול, את רואה איך את מסתכלת עליו בכלל? יאללה, אני יודעת לדאוג לעצמי, טוב, אולי די. מה זה יודעת לדאוג לעצמך? משהו, חבל על הזמן, רק אחר כך אני צריכה לסבול שאת תוכנת לי במוח עליו. אז תרגעי, את יכולה להיות שקטה, בסדר? אין שום דבר וגם לא יהיה שום דבר. ממש לא יהיה שום דבר, אני רוצה לפחות שירשם שאני עזרתי אותך. בסדר, בית המשפט רשם לפניו את העזרה, טוב? תיזהר מה? לא, אתה כמעט... כמעט מה? כמעט שמע... כמעט הצלחתי להכין חביתה, אם לא היית מפריעה לי איתה. סליחה, רק... זה נראה מרחוק שאתה לא מסתדר כל כך. למה שאני לא אסתדר בדיוק? לא, אתה צודק. מצטערת. אבל אני פה עכשיו. מה בא לך? לא בא לי כלום, אני לא רעב. די, למה? מה בא לך? מקושקשת, עין... עין, שתי עיניים, ריטה. רני, סליחה שאני לחצתי ככה קודם, אני פחדתי שיקרה לך משהו. אם את חושבת שאני נכה ואת לא סומכת עליי, ריטה, אז אל תשאירי אותי לבד. די, למה אתה כזה? אני לא סומכת עליך. משאירה אותי לבד כל היום, וכשאני כבר מנסה לעשות משהו, את מורידה לי את הביטחון ולא נותנת לי לעשות אותו. רני, אני מצטערת, אני באמת רציתי לבוא איתך להופעה, והוא בלגן... אני אעשה את הניתוח הזה ואני אחזור לראות. למה את שותקת? אתה יודע שאף אחד לא מבטיח שהניתוח הזה יצליח. רבה, ריטה. מצטער על השעה, פשוט... היה לי יום, לא מאמינה. אני... פשוט... מה, מאמי? סער היה פה. מתי? עכשיו. עכשיו? הוא עוד בבית חולים? הוא ברח. אבל זה בסדר, כי הוא שם בחזרה. מה זאת אומרת? מה? הוא עשה לך משהו? גל בסדר? לא. הוא נגע בכם? הכל בסדר, ההורים שלי היו פה והוא בכלל לא יודע על גל. למה לא התקשרת אליי? מה הוא בכלל לא רצה? הוא מבולבל. הוא חושב שאולי אני יכולה לעזור לו להיזכר. הוא חשב, באמת. יש לו גם תביעות עכשיו. דורי, הוא לא זוכר מי הוא. אוקיי, אני מצטער בשבילו. הוא בא אליי הביתה. אני לא מוכן שהוא בכלל ייכנס לפה. רגע, אני מקווה שאת לא מסכימה לזה. לא. אבל אתה לא יכול למחוק מישהו רק כי זה לא נוח לך. צודקת. סליחה, הגזמתי. מאמי שלי, אני פשוט... אני דואג לך. אני יודעת. אבל אין לך מה. אני לא רוצה שהכל יהרס, את יודעת. אז בוא לא נהרוס. מה את אומרת? אולי ניסע קצת עד שדברים יתבהרו. לאן ניסע עכשיו? לא יודע, תחשבי על זה. רחוק מכל הבלגן הזה, רק אני ואת וגל בשמש. אתה באמת יכול לנסוע עכשיו? ומה עם האתר? עזבי את זה. אני אטפל בזה. מה את אומרת? לא בא לך? בואי נה. בבקשה שלי. רוצה? שמע.
לא מבין למה הוא לא הוציא מילה כל הדרך. אבל הוא פחד מאיתנו. מאיתנו? מה יש לו לפחד מאיתנו? אתה יכול לתאר לך מה זה להתעורר במקום זר? לא להכיר אף אחד, את עצמך לא להכיר. זה יכול להכניס בן אדם לפרנויות. אולי העלבנו אותו? מה יכולנו לעשות? מה, להשאיר אותו אצל יאן, לבד? מזל שגל לא התעוררה, זה בכלל היה מחרפן אותו. אני חושב שתצטרך להגיד לו בקרוב מאוד על גל. מה זה? מה זה? מה הולך פה? בטח רני ניסה לבשל. לא, לא, תעזבי, עזבי, עזבי, אני אעשה את זה. שבי. מה אמרת קודם על מנהל אצטדיון משהו? לא חושב שיש לך כוח לזה עכשיו. אני רוצה לשמוע. אני חושבת שהוא רוצה להשפיל אותי. מי? דורי? למה שהוא רוצה להשפיל אותך? אז למה הוא עושה את זה? למה הוא נתן לי את זה? ועוד הוא מביא לי רשימות לקרוא איך לך לנהל את האצטדיון, אני צריך לתת לו לקרוא את הכף יד שלי מהפרצוף הזוגת שלו. אולי תרד מזה? גם ככה היחסים בינו ובין ליאן מסובכים, אל תוסיף לזה מהצד שלך. להוסיף? אני מוסיף, הוא מוסיף. תגידי לי, את בצד שלו או בצד שלי? פתאום, מה פתאום? איציק, אתה אחד האנשים שהכי מבינים בכדורגל במדינה הזאת. את זה את צריכה להגיד לו. אני בטוחה שתמצא ג'וב אחר במקצוע, משהו שתהנה ממנו. איך אני יכול ליהנות? איך אני יכול ליהנות שהקבוצה שלי בידיים של הפישר הזה? די. בוא, נלך לישון. רני, אני לא התכוונתי קודם בקטע של הניתוח. פשוט זה מה שאמרו לי, שאני אקח בחשבון שלא בטוח שאני אחזור לראות. למה אתה כועס עליי? לא כועס. תעשה מקום. אנחנו בריב? אנחנו בכלום. אמא שלי תמיד הייתה אומרת לנו שאסור ללכת לישון בריב. אנחנו חייבים להשלים לפני השינה.